סיום 2000 זוהר. השנה נכנס בדלת שלנו, לא בתל אביב, ירושלים, עשינו בכותל. למה? לא יודעים, קדוש ברוך הוא. תל אביב סגרו את הכל, לא נתנו שיהיה כלום ביום חמישי. היינו בכותל, סליחות, קדושה, תורה, מצוות, בשבת קודש, קפה באלול. הוא מנע ללכת לרבי שמעון, השנה ל"ג בעומר לא היה. לא היה שנה ל"ג בעומר, טילים, פחדו. ורבי שמעון בר יוחאי הקפיד עליו, מתי שסיימו קפה באלול, יום קפה באלול, שסיימו את הזוהר הקדוש, הוא מת. עכשיו תראו, יעקב צדיק, מה הזוהר הקדוש אומר. אומר הזוהר הקדוש בפרשת בלק. הזוהר הקדוש פרשת בלק, ביום השישי, ביום השישי יהיה בקפה לחודש השישי, החודש הזה זה חודש שישי, אלול זה חודש שישי, ביום השישי, יום שישי, אתמול, בקפה לחודש, אתמול, והתכנסו ביום השביעי לסוף 70 יום, יום ראשון יראה בעיר של רומי, באותו יום יפלו שלושה חומות העליונות מאותה עיר של רומי, והיכל גדול ייפול, ושליט אותו העיר ימות, ואז יתפשט אותו כוכב להראות בעולם, ובאותו זמן יתעורר קרבות חזקים בעולם לכל ארבעה צדדים, ואמונה לא תמצא ביניהם. קפה באלול יום שישי, רבי שמעון אומר, יום שישי, מתי שיחול יום שישי בקפה באלול, מתי שיחול יום שישי בקפה באלול, באותו יום ימות אותו מלך רע, מלך רשע, שעשה צער לעם ישראל, וכו' וכו'. קפה באלול, יום סיום הזוהר, מה שהיה תקנה, קפה באלול, סיום הזוהר, לסיים את הזוהר, יום קפה באלול, רבי שמעון בר יוחאי, ימות אותו שליט, יום שישי, כניסת שבת, לפני שנכנס שבת, ימות אותו שליט, ביום שיחול, ביום שישי, בשבת קודש. וזה קפה באלול, שסיימנו את הזוהר הקדוש. בכותל זה פחד, מי שלא רואה את האמונה ואת הכוח בקדוש ברוך הוא, כוח של רבי שמעון, אתה הפרעת ללכת לרבי שמעון, ביום שסיימו את הזוהר הקדוש רבי שמעון בר יוחאי, היינו בטוחים בזה, אמרנו בבית של אלגלי, יומיים, הוא לא יכול לחיות, אין לו חיים, אי אפשר, פגע ברבי שמעון, מי יכול לפגוע ברבי שמעון? רבי שמעון בר יוחאי, הכוח שלו אניש וקטיל, אניש וקטיל, רבי שמעון אניש וקטיל, הכוח של רבי שמעון, ותדעו צדיקים, כל שנה, ביום שיוצא זין באדר, יוצא גם ל"ג בעומר, ויוצא גם כ"ו באלול, הילולה של רבי חיים פינטו. הקשר, יום אחד רבי חיים פינטו, כל היום היה לומד זוהר, יום אחד הוא נרדם, הזוהר נפל על הרגליים שלו, הוא קרא לגבאי שלו, אמר לו, תביא מקל ותיתן לי מכות ברגל, הוא אמר לו, אני פוחד, הוא אמר, אני משביע אותך. נתן לו מכות עד שדם היה יורד לו מהרגליים. היה אומר, מי יכול שהזוהר ייגע ברגליים?